לא, איזה בוקר היה לי? התעוררתי מאוחר כי השעון לא צלצל בזמן ונכנסתי לסרטים. איך שקמתי, פתאום קלטתי שהקדימו את הפגישה ולא עברתי על התקליטים. עמליה נזכרה ברגע האחרון שהילקוט שלה בכלל עוד לא מוכן. ערן לא הסכים לזרום איתי על טיקטוק של בוקר ואמר שהגעתי לו עד כאן. בקיצור, בוקר לא אידיאלי, שירגיש כמו שנה. איזה מזל שלקחתי איתי ארוחת גבינה בקטנה? ארוחת גבינה בקטנה, פתרון מצוין לבקרים שהם קצת פחות.